שלום לכם, סופי מיינקראפט, יוטיוב ומיינקראפט. היום אראה לכם איך את הבית עץ שלי. זוכרים בפרק הקודם שבניתי את הבית עץ? אז הוא בסדר, תראו עכשיו איך הוא, בסדר? אוקיי, רק שנייה נכנס כמובן. שחק יחיד. רואים יש מסע הישרדות, מסע יצירתי. אוקיי, אני רוצה למחוק פה. בינתיים אנחנו במצב הישרדות. זוכרים מהפרק הקודם? אבל מתי שגמרתי בדיוק את הסרטון, אתם יודעים מה קרה? שטף אותי גשם חזק נורא. היה רעמים, קריפרים, ברחתי. היו קריפרים, איזה שוקן, קריפר שקיבל מכת ברק, לברוח ממנו מיד, זה מסוכן נורא, סכנה. שם של קריפר מחושמל זה סכנה. אוי, עץ. ראיתם? עשיתי יפה. זה הבית עץ שראיתם בפרק הקודם, נכון? היה בית עץ קצת עלוב. רק שנייה, איפה הכניסה? הנה. תקנו מה בניתי, יש לי פה דלת. מיטה עדיין לא השלחתי. שולחן עבודה. תסתכלו איך בונים זה. ככה בונים זה. אחו. רואים? ככה בונים תנור. לא רוצה לעשות עכשיו. אני אנסה לעשות תיבה מחופלת. הנה, רואים? תיבה. הנה, שתי תיבות זה עושה תיבה גדולה. רואים איזה תיבה גדולה? שמתי שם חרבות, דברים קטנים. רק שנייה. רואים קריפרים שמה. עם קריפר אסור להתעסק. הייתם איזה מה... וואי, שתי קריפרים, אלוהים, שלא יראו אותי. ראיתם שלט שמה? עוד שתי שלדים. מה, זה שיבוטים עושים פה? באמת. זומבי שלא יפרוס לי את הדלת. אני עכשיו בונה בונקר. זה נגד כל הרעמים והדברים האלה. בונקר גם נגד הזומבים. אם מגיע זומבי רוצה לעלות במדרגות, אני זה. מתי שיהיה לי דלת מברזל אני אוכל לסגור דלת מברזל ולעשות כפתור. אוי, הנה זומבי הגיע. ככה אתם עושים עם זו, אם איזה מפלסת מגיעה. ככה היא לא יכולה לפרוס עליכם. סליחה, לא שמעתי אותך?
שחרר אותי, תיקח מזה. אם אתם חושבים זה לא לבנים, זה קרסים של עץ סלון, אבל מה ששונה. הנה הקרסים האלה, רואים? מה ששמה. צופי מיינקראפט. ראיתם איך בית העץ שלי נראה? תנור, תיבת אוסר. תראו את זה, כאן יש לי עוס מבוסל, סטייק. מצאתי פחם בתוך המערה. לפיד, אני אעשה עוד לפיד. שיהיה לי ליתר ביטחון, צריכים נורא. אוקיי, סופי מיינקראפט, אני צריך לרדת למערה חשוכה. אחרי שיעבור הלילה, אם אני אצליח לעבור את הלילה, הפעם הזה, אז אני אעשה. נלך לבנות מגדל תצפית מאבן, לא מעץ. אבן, משהו שיהיה יותר חסכוני לי. ראיתם? באים אליי כל מיני מפלסות, שומעים? פתאום הוא לא יעלה. היי! ראיתם? בגלל זה צריכים מגדל תצפית. תהיה לי חץ בכסת, אני אוריד להם את הראש. זה גם טוב מגדל תצפית, אתה יכול לראות מה יש. היא האויב שלך. אני אעשה שאני עולה, לא יראו לי בראש. ראיתם קריפר עם הכבישים? מה אני אעשה? הם לא רואים אותי, זה יפה. אני צריך לרדת למערה ולנעול אותה. אתם יודעים, פעם אני הייתי... אתם יודעים, כזה שחקן לא מוכר. לא הייתי יודע איך לשחק. ואני חשבתי שירדתי את כל מיינקראפט, בסוף גיליתי שירדתי את העולם דוגמה של מיינקראפט. זה משעמם זה היה. שעה, איזה חצי שעה לשחק. אני יותר וחצי שעה כבר משחק בעולם הזה. כמעט שעתיים אני יכול לשחק פה. ראיתם איזה נוף יפה? אאו! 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 אלא אני ארקוד להם. אני אעשה להם ריקוד טוסיק. היי. אני לא טוב. טוסיק. אהה, אהה, לא תתפסו אותי, לא תתפסו אותי. אהה, אהה, היי. אהה, ני, לא תתפסו אותי, ני. אני עושה להם טוסיק, הם לא מגיבים. ראיתם איזה מצחיק אני? מגיע להם. זהו, נגמר לי אבנים, נחכה לבוקר. אני אעשה את זה פרה. וואי, ראיתם? הקריפר נעלם. לא יאומן. הבוקר עולה וגם אני צריך לעלות. וואו. וואי, על החיים ועל המוות זה היה. תראו כבר זריחה, בוקר. קוקו. הנה. מצאתי מערה שמה, ראיתם? זה מערה, אני אלך לחקור, אבל אני צריך קודם...
יא ממזר! ראיתם? הוא מתחת לסל. אני צריך בשר. תזכרו, בשר עקוב זה לא לאכול. נפלתי לבור. וואי, שקלו! בור. זה בור קטנצ'יק, זה לא בור חזק. זה לא אב. למה? בוא נראה עוד כמה זמן נשאר עד סוף הפרק. הלילה הזה, ראיתם איזה לילה מגניב? איפה מקור הלבה? יש פה לבה באזור. בואו לי לבדוק שזה טעות. לא שומעים? וואי, אני יכול לעשות גם בפנים בית. אני יכול לעשות בית פה. עכשיו נתחיל לאכול. עדיין ברזל מסעתי סוף סוף, ראיתם? עופרת ברזל. ואולי אני עכשיו אתחיל לעשות דברים מברזל. אחר כך אני אעשה קסדת ברזל, ואחר כך אני אעשה לכם. אני צריך קודם קסדת ברזל. שיהיה לי הגנה. צריכים הגנה. שאני בהישרדות. אם אני עושה מסעי, נשבר לי. אוקיי חברים, עולים לה. עם היד אני אסגור. עם היד לא עושה לכם כלום. ראיתם מרחוק רואים. יותר ביטחון צריכים זה. זה לא יתפוס אותי. פרות עשיתי. בשר. לא בקר. הנה אני אוכל איזה סטייק. ימי ימי ימי. איזה סטייק. אוי איזה סטייק טעים היה באמת. 4 נקודות מזון. זה טוב שגם אני יכול לראות את הבית שלי מרחוק. אם אני סתם עומד על איזה גבעה ורואים רק מסר, או אני עוד מעט אני צריכה לעשות הרפתקה. ייסה להרפתקה. שבע בשר, לא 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 לא. חברים, אנחנו אסירים בבשר אנחנו. אלא אני אלך לבשל את הבשר. פחם צריכים, אני צריך זה, לא נורא. כל דבר ביומו. אוי, אבן חלוקה, יופי. צריך את זה. לא לזרוק את זה. ראיתם, בניתי יפה, בניתי פה עמודים שלא יחשבו שזה סתם, זה בית עץ שמצליח לעמוד בלי שום זה. נראה פתטי. קצת טוב. הסגירה שלי באמת קשה. פעם הבאה אני אצטרך עם חול לסגור. משהו יותר קל. או שנייה נעשה. בא לכם שאני אכתוב ושים. יש לי אולי פחם שם, לפעמים אני משאיר פחם. לא, אין לנו. שנייה, נראה לי למדתי, נראה לי יש שיטה. עם אבנים נראה לי אפשר גם.
עץ. ראיתם? עם עץ גם אפשר, במקום פחם. אוקיי, לימדתי אתכם שיטה. מחמם את העופרת. רואים זה מטיל ברזל. בינתיים אני אסור לי. אבן חלוקה זה אבן מסומסת. חסס, אתם לא יכולים לעשות עם זה כלום, זכרו. כלום, זה לא שווה כלום לי ולעשות איתו. רק מעניין אם נמצא מערה. אני אצטרך קודם מגנים. מערה, לעשות. אם אתם רואים... באמת זה מפחיד. חשבתי שזה פשוט שירים. סתם, המשחק מנסה להלחיץ אותך. הוא מצליח. המשחק מלחיץ אותי נורא עם הרעש הזה. סתם הרעש מעצבן אותי גם קצת. ראיתם כמה בשנייה חתכתי? עם עוד משהו שעשוי מאבן. זה אבן חלוקה. אתם יודעים? ברזל שכחנו. חברים, שכחנו ברזל. לא נורא. יש לי רעיון מה לעשות עם זה. מה אני עושה? אין לי קרסים! יואו! חברים, אנחנו במצב קשה היום. לא נראה לנו שנשאר חיים היום. תלחשו לי ידיים. אני מקווה שאני אחיה, מה זה? נכנסתי למערה. איפה אני? נכון, גם פה בניתי. זוכרים אמרתי לכם אני אעשה מערה? הנה, ראיתם מערה. אני רוצה לשים אבנים, אבל אני לא צריך כבר. אני לא צריך כבר את האבנים, רואים? יש לי יותר מדי. עוד מעט אני צריך עוד קצת כזה. פחם, יש! יופי, אבל אני קיבלתי זה נקודות. פחם זה נותן לך את הנקודות האלה. רואים כמה נקודות קיבלתי? אני בעצם מלמד אתכם, אני אראה לכם איך אני בניתי כפר במצב יצירתי. אבל אתם יודעים מה? אני אבנה לכם באיזה יום כפר. בעצם אני אבנה כפר אבל בלי אנשים. אולי אני אגלה עוד משהו במיינקראפט. יש סודות במיינקראפט אפילו, רק כשאתה גומר את המשחק. המשחק הזה אין גבולות. אבל זה ארוך, במצב יצירתי ירדתי למטה יותר מדי. הרסתי יותר מדי אבנים, הגעתי למטה, נפלתי. אם אתם רואים אבני יסוד זה סימן שהגעת לתחתית העולם. זהו, לגיהנום נגיד. סתם, זה לא נכנס. אבל אם אני אצליח לעשות דלי באיזה יום, אני אצליח. אז אני אראה לכם איך עושים שער גם לגיהנום. לגיהנום. ראיתם כמה? יואו. אני מצאתי פה מלא. תקלי 17 ככה. תסתכלי.
אחרי שאני איתכם אני עושה תמיד אני עושה שיש לשלב במשחק. לא בא לי שיעשו רעש ואז יפריעו לנו. עוד פעם רעיון גרוע. למה? שקיע כבר. ראיתם? עדיין לא ראינו כבשות בשטח, איזה חושפן. ראיתם? יש פה בהם. זה שתי תנורים. ממש לא ברזל. היי ברזל ואיפה עצים אין עצים. כרס, זה שווה. הוא גם אוקיי, ראיתם מה עשיתי? אוקיי חבר'ס, אנחנו הולכים. הנה, קסדת ברזל. וואו, סנייפר. יאללה, בוא נרקוד פה גנגה סטייל. אסתר, אתם יודעים עדיין אני סליחה שאין לי אף אחד. יש לי בעיות בסרטים. תעשו עוד פעם אם מישהו רוצה להראות לי איך להפעיל סרט, אני אשמח נורא. פה גנגה סטייל. דאונו ג'נטלמן. אוקיי, סופי יוטיוב, שיהיה לכם חופשה נעימה ויאללה ביי. ונראה בפרק השלישי, יאללה.